אוקיי, זה החלפת שרשרת באונדאי נובה. אני למעשה מתחיל את הצילום עם חצי מהדרך. פירקתי את הגלגל הקדמי, שזה אומר בסך הכל לפרק את הציר הזה, שהנה הציר. אוקיי, הנה הציר, כאן. יש עוד חלקים כאלה שמתפרקים, לא צילמתי את זה, פשוט נזכרתי באמצע העבודה שאני רוצה באמת לתעד. חוץ מזה, הורדה של המגן שרשרת, הורדה של עשרה של הרגליות והטפס שלהם. עכשיו אני צריך גם כאן לפתוח את החלק הזה. פה את הרכבתי, זה הגלגל שיניים הקודם שהיה, שתוכלו לראות כמה שהוא כבר שחוק. וזה החדש, שימו לב את ההבדל. חדש, פשוט היה צריך לפרק פה ארבע גלגלי, ארבע דרגים ולהרכיב, מאוד פשוט. ה-35 צריך להיות מקדימה, זה הפירוק של הגלגל, יש פה גומיות כאלה, צריך לשמור שלא יפלו. בכלל, באופן כללי, כל מה שמוציאים צריך לזכור את זה היה, כדי להחזיר את זה כמו שצריך. זה הבלם טוב. אז אני ממשיך בעבודה, אני פותח את זה, אחרי זה אני ארכיב את הגלגלי שיניים. אוקיי, אז פירקתי את החלק שהיה פה, את החלק הזה. עכשיו אני רואה את הגלגל שיניים. זה החלק שפירקתי. אוקיי, זה היה פה. ניקיתי אותו קצת, הוא היה ממש מלוכלך כמובן, יש פה את כל הגריז והשמן של שימון השרשרת היו פה. אפשר לראות שהגלגלי שיניים פה ממש עקומים. לא יודע כמה רואים, עד פוקוס. הנה, אפשר לראות שהגלגל שיניים ממש עקומים. הגיע הזמן להחליף אותם ללא ספק. מה שצריך לעשות זה לפתוח פה את שתי הברגים האלה, שאתם רואים, ולהוציא את זה החוצה. אז נעשה את השרשרת עצמה, שאתה יכול להוציא ככה. זהו. גם השרשרת שימה את החיים שלה, אני אפתח אותה ונוציא אותה. אוקיי, שרשרת, איך פותחים? אתם רואים שבשרשרת יש לי פה חלק, חוליה כזאת, אני מנסה להתמקד. יש לי חוליה כזאת כאן, שאני יכול להוציא אותה, זה חוליית קוויק רליס, חוליית חיבור, חוליית מחבר, לבית נקרא לזה. אני פשוט בעזרת פלייר יוציא כאן את החלק הזה, ואז אשלוף את הדבר הזה. בואו נראה אם אני יכול לצלם את זה וגם להראות לכם, לא יודע, אני אנסה. הנה פה אביחי המומחה. טוב, אתה צריך ללחוץ פה על הקליפס. אתה רואה שזה הסוג הזה, הפוך. זה בחוץ, יהיה אפשר יותר לראות. אביחי, אתה רוצה לסיים לי? שנייה. לא. זה קופץ חצי שנים קדימה. אוקיי, זה באמת קפץ. רגע, אני אעשה פוקוס. הנה זה יצא בעזרת הפלייר. לא, אז צריך לתפוס אותו פה עם הקפיצה. שלב הבא מברג. אני בינתיים יוצא לנו את זה, מה שיצא. אני יכול לראות שזה יצא. תראה את זה בחוץ, זה יותר ברור. אוקיי, הנה. ככה זה עורך את זה? כן. פה, הקצה הזה. מה שחשוב זה שזה לא יקפוץ רחוק מדי. אחד, פין. ואז יש לו פה עוד חלק. זה גם כן מוצאים עם עברי בדרך כלל, לא? כן. זה החלק של השרשרת? זה השן נעילה. זה השן נעילה. כדאי לשמור את זה גם אם לא משתמשים בזה. אוקיי. אלה החלקים שיוצאים, השרשרת בחוץ. הנה. אמרתי לאלי, זה שוב באחד מהם. אוקיי, שתי ברגים. שתי ברגים כאלה הוצאתי, עכשיו אני תופס את הדבר הזה כאן, צריך להוציא אותו איכשהו, צריך לסובב אותו חצי סיבוב, הייתי צריך לסובב את זה חצי סיבוב ואז יצא לי מפה, אוקיי? אני אראה לכם את האזור, את זה אני כמובן עכשיו אנקה ואחליף את השרשרת.